שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שהגדרנו העתקה לינארית וראינו הרבה מאוד דוגמאות והמחשות, אנחנו חוזרים חזרה לתיאוריה. והפעם אנחנו נראה משפט שקשור לאדיש ולנגדי. אז בואו נתחיל. נזכר בהגדרה של העתקה ליניארית, יש לי v ו-u, שני מרחבים וקטורים מעל אותו שדה f, t מביא ל-u נקראת העתקה ליניארית, עם t של u ועוד v שווה t u ועוד t v, ולכל סקלר אלפא, t של אלפא u שווה לאלפא t u. בשיעור הזה כאמור נראה משפט שקשור לאדיש ולנגדי. אז הנה המשפט. V ו-U שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה F, T מביא ל-U העתקה לינארית. עכשיו, העובדה שהעתקה T לינארית יהיה נתון תמיד, כי אנחנו עוסקים פה אך ורק בהעתקות לינאריות, גם במשפטים וגם בהגדרות. אז בואו נראה מה אנחנו יודעים להגיד על העתקה לינארית כלשהי. t של 0 שווה ל-0 ו-t של מינוס v שווה למינוס tv. מה כתוב פה במילים אחרות? שימו לב, ה-0 הזה נמצא ב-v, כי t פועלת על וקטורים ב-v, ולכן ה-0 שנמצא כאן זה בעצם ה-0 של v. נפעיל עליו t, נקבל, נקבל וקטור ב-u. איזה וקטור נקבל? את 0, כלומר 0 u. ולכן בסעיף 1 כתוב ש-0 של v, עובר לאפס של U. ומה כתוב פה? הנגדי של V עובר על ידי T למינוס tv, לנגדי של T של V. כלומר, נגדי עובר לנגדי. בואו נוכיח. נתחיל מהסעיף הראשון. אנחנו יודעים שT היא לינארית, ולכן, לפי התכונה השנייה של העתקה לינארית, לכל סקלר אלפא מתקיים t של אלפא v שווה לאלפא tv לכל סקלר אלפא. עכשיו נבחר את האלפא שבתאים לנו. איזה אלפא? כמובן, נבחר אלפא שווה 0. אם נציב פה אלפא שווה 0 גם כאן וגם כאן, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים ש-t של 0v שווה ל-0 tv. אבל רגע, מה כתוב פה? 0 כפול v, מה זה? לוקחים סקלר 0, כופלים באיזשהו וקטור של v, מה אנחנו מקבלים? נכון, את ה-0 של v. ומה יהיה כתוב כאן? יש לנו סקלר 0 כפול איזשהו וקטור ב-u. למה וקטור ב-u? כי t v כבר נמצא ב-u. מה אנחנו מקבלים? נכון, סקלר כפול וקטור ב-u נותן את ה-0 של u. אם כך, מה כתוב לנו כאן? t של 0v שזה 0 של v שווה ל-0 כפול tv שזה ה-0 של u ולכן קיבלנו t של 0v שווה 0u. 0 u, ה-0 של v עבר ל-0 של u. בשביל הסעיף השני פשוט נבחר את ה-α להיות מינוס 1, מה אנחנו מקבלים? שוב, תחילה נציב כאן מינוס 1 וכאן מינוס 1, מה נקבל? ש-T של מינוס 1 כפול V שווה למינוס 1 כפול tv. אבל מה אמר לנו המשפט? המשפט אמר שכל וקטור W שאנחנו כופלים אותו במינוס 1, אנחנו מקבלים מינוס 1W שווה מינוס W. ולכן, פה כתוב בעצם מינוס V ופה כתוב מינוס tv. במילים אחרות, T של מינוס V שווה למינוס tv, וסיימנו להוכיח את המשפט שלנו. בואו נראה כמה דוגמאות. הנה הדוגמה הראשונה. יש לנו העתקה t מ-r2 ל-r2 שמוגדרת על ידי הנוסחה הבאה. t של a,b שווה A4. אנחנו רוצים לדעת האם העתקה הזו היא ליניארית. המשפט שראינו עכשיו אומר לנו, בהעתקה ליניארית, t של 0 שווה ל-0. ב-r2 זה אומר, t של 0,0 שווה 0,0. האם זה מה שקורה כאן? האם t של 0,0 שווה ל-0,0? ממש לא. t של 0,0 שווה ל-0,4. 0 לא עובר ל-0. מה זה אומר לי? אין לזה סיכוי להיות העתקה לינארית. ולכן t היא לא לינארית. עכשיו, אני יודעת ש-s של 0 שווה ל-0. זהו, אמרו לי ש-0 עבר ל-0. האם זה אומר ש-s היא העתקה לינארית? מה אתם חושבים? מקווה שכמוני אתם שמים לב שאם זה היה מספיק ללינאריות, לא היינו צריכים שתי תכונות, היינו פשוט אומרים תבדקו את ה-0 ונסגור עניין. אז אני מניחה שגם אתם יודעים שזה פשוט לא נכון. ובואו נראה דוגמה שכבר ראינו בסרטון קודם, ניקח את s מ-r2 ל-r2 ונגדיר אותה על ידי s של a,b שווה ל-a כפול B פסיק 0. האם זה לינארי? תכף נבדוק. אבל קודם נבדוק שאכן 0 עובר ל-0. s של 0,0 שווה ל-0 כפול 0,0, 0 כפול 0,0, אכן s של 0 שווה 0. עכשיו נראה שההעתקה הזו היא לא לינארית. למעשה שתי התכונות של לינאריות לא מתקיימות כאן. נראה אחת מהן. אז זו לא העתקה לינארית כי s של u ועוד v לא יהיה שווה ל-s של u ועוד s של v. ניקח שני וקטורים לדוגמה, לא משנה איזה שניים אתם לוקחים. למשל, בחרתי את u להיות 1, 2 ואת v להיות 2, 7. בואו נחשב את שני האגפים. s של u ועוד v צריך קודם לחבר, מקבלים s של 3, 9. נפעיל את s, 3 כפול 9, 27, והרכיב השני, 0. עכשיו נחשב את s של u לבד ו-s של v לבד. s של u ועוד s של v זה s של 1, 2 ועוד s של 2, 7. צריך לכפול פסיק 0. מקבלים 2, 0 ועוד 14, 0. כשמחברים יוצא 16, 0. 16, 0 ממש לא שווה ל 27 0. ולכן s של u ועוד v לא שווה ל-s של u ועוד s של v ו-s לא ליניארית, למרות ש-0 עובר ל-0. נכון, מה שכדולמדא אומר לנו פה זה שהעובדה ש-0 לא עובר לאפס, מיידית עוזר לנו לקבוע, זו לא העתקה ליניארית. אבל אם אנחנו שמים לב שאפס עבר לאפס, זה עדיין לא מספיק. את זה נגיד לעצמנו בשקט. אבל מה אנחנו נעשה? נבדוק את שתי התכונות של העתקה ליניארית. בואו נראה דוגמה נוספת. כאן יש לנו העתקה T מ-V ל-V שהיא ליניארית. זהו, אמרו לי שהעתקה שלי היא ליניארית. נותנים לי שני וקטורים u ו-v ב-v שהם בלתי תלויים לינארית. בואו נראה מה עוד נתון. אני יודעת ש-t של v זה u וגם t של u זה שלושה u. v עובר ל-u, u עובר לשלושה u. מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא w שונה מ-0 ב-v שמקיים t של w שווה 0. המשפט שלנו אמר, את רוצה מישהו שהולך לאפס, קחי את וקטור האפס. אבל פה ביקשו מישהו שונה מאפס שמקיים את זה. ולכן להגיד ש-T של 0 שווה לאפס, הפעם לא יספיק לנו. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אנחנו יודעים ש-T של V זה U. בואו נכפול פה את שני אגפים ב-3, נקבל 3-TV שווה 3 U. רגע, אבל T היא ליניארית, אז את הסקלר אפשר להכניס פנימה. במילים אחרות, t של שלושה v שווה שלושה u. מצד שני, אני מכירה עוד מישהו ששווה לשלושה u. הנה, גם t של u שווה לשלושה u. למה זה כל כך חשוב? 아, כי עכשיו, אם אני אחסר את שתי המשוואות האלה, בצד ימין יהיה לי שלושה u פחות שלושה u, שזה אפס, וזה בדיוק מה שאני רוצה, משהו שווה לאפס, שווה לי לחסר את המשוואות. מה אני אקבל? t של u פחות t של שלושה v, שווה לשלושה u, פחות שלושה u, שזה באמת אפס. שוב, נשתמש בליניאריות. אנחנו יודעים, מינוס t של שלושה v זה בעצם מינוס אחד כפול t של שלושה v, ואת המינוס אחד נוכל להכניס פנימה. ולכן, מהליניאריות אנחנו מקבלים? t של u ועוד t של מינוס שלושה v, u. המינוס הזה הפך למינוס 1 כפול t של 3 של v, את המינוס 1 אנחנו מכניסים פנימה, ויכולים ישירות לכתוב t של u ועוד t של מינוס 3 v שווה. למה זה שווה? שוב, לינאריות. יש לי פה שני סכומים, אפשר להכניס הכל תחת אותו, אותם סוגריים. אז יש לי t של u מינוס 3 v. הu מפה מינוס השלושה v מפה. וכל זה כאמור למה שווה? לאפס. שימו לב, t של u מינוס שלושה v שווה לאפס, מצאתי וקטור שהולך לאפס, האם סיימתי? עוד לא, אמרו לי שאני צריכה שה-w שלי, אם זה יהיה w, אני ארצה שהוא יהיה שונה מ 0 לכן אם נסמן את w להיות u מינוס שלושה v, באמת t של w שווה לאפס, אבל אנחנו צריכים לוודא ש-w שונה מ 0 למה w שונה מ-0? כי אם אני אניח לרגע ש-w שווה ל-0, מה זה אומר? ש-u מינוס שלושה v שווה ל-0, במילים אחרות u שווה לשלושה v, אבל u שווה לשלושה v אומר לי ש-u ו-v תלויים לינארית, וזה סותר לי את הנתון ש-u ו-v בלתי תלויים לינארית. זהו, אז הצלחתי למצוא w שונה מ-0, שהוא u מינוס שלושה v, המקיים t של w. כן שווה לאפס, אז בנוסף לאפס שעובר לאפס, יש לי עוד וקטור כזה, שהוא u מינוס שלושה v. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נמשיך עם התיאוריה של העתקות לינאריות. תודה רבה לכם.